שלום לכולם. השבוע נדבר על פרשת בשלח שנקרא השבת. כאשר אנחנו מסתכלים על פרשת בשלח, אנחנו רואים את השיא של יציאת מצרים. אחרי 10 המכות שהשם הטיל על מצרים והעניש אותם, עם ישראל עומד מול ים סוף, והקדוש ברוך הוא קורע את ים סוף, עם ישראל עובר בתוך הים ביבשה, המים להם חומה ממינם ומשמאלם, ואחר כך הוא גם מטביע את פרעה ואת מבחר שלישיו, טובעו בים סוף. והיינו מצפים שאחרי שעם ישראל חווה כל כך הרבה ניסים, בין אם זה 10 המכות, בין אם זה קריאת ים סוף, בין אם זה טיבוע המצרים או הטבעת המצרים, היינו חושבים שעם ישראל יצא עם אמונה עצומה בריבונו של עולם. מעולם לא יקשה על ריבונו של עולם, מעולם לא יטעון טענות כנגד משה או כנגד השם. תמיד יהיה עם אמונה עצומה שהשם הוא המושיע. אבל כמובן אנחנו יודעים שהמציאות הייתה שונה לחלוטין ממה שאנחנו מצפים. מיד אחרי קריאת ים סוף, עם ישראל מתלונן שאין לו מים, אחרי זה הוא מתלונן שאין לו לחם. הוא זוכר את ציר הבשר, הוא שואל את משה מדוע הוצאת אותנו ממצרים. ונראה שעם ישראל לא רק שהוא כפוי טובה במידה מסוימת, הוא גם לא עם שכל כך מאמין. ואם כן, נשאלת השאלה, מה היחס בין ראייה וחוויה של ניסים לאמונה העצמית שיש לנו? והייתי רוצה לטעון שהיחס הוא לא יחס ישיר, אלא הוא יחס עקיף. מה הכוונה? אף על פי שהיינו מצפים שברגע שאדם רואה נס, האמונה שלו או רמת האמונה שלו או שלה מיד יעלו, אני לא חושב שיש השפעה ישירה. לנס יש כוח עצום להשפיע, אבל בדיוק באותו זמן שראית את הנס, או יום יומיים אחרי זה. אבל לטווח הארוך, אמונה לא נבנית על ידי ניסים. אמונה נבנית על ידי לימוד מעמיק, על ידי הבנה של מי אנחנו, וההבנה של היחסים שלנו עם ריבונו של עולם, ולימוד של עיון, של אמונה, של מוסר, של תלמוד. הבנה של החיים, הסתכלות על החיים, זה מה שבונה אמונה. ניסים יכולים לעזור לאמונה, אבל לא לבנות אמונה. יש דבר מאוד מעניין, בקורבן תודה, שאדם מביא בגין נס שנעשה לו, בגין הצלה שנעשית לו. יש עניין להביא 40 לחמים, וצריך לגמור את קורבן התודה ואת הלחמים שלו, תוך 24 שעות. וכמובן שהשאלה היא, מדוע צריך לעשות כך? ואחת התשובות שניתנות לכך היא, שמכיוון שאדם ניצל ונעשה לו נס, אנחנו מנסים לדחוף אותו כמה שיותר מהר, להודות על כך, וגם להזמין כמה שיותר חברים בתוך 24 שעות לספר על הנס, לאכול איתם, לשמוח, להודות להשם, כי אחרי זה, החשש שלנו, שהשפעת הנס תתפוגג, ההתפעלות תתמוגג, ואחר כך לא יישאר כלום. יש במידה מסוימת סיכון בחוויה ניסית. אנחנו חושבים שהכל ילך כל כך מהר, וכל הדברים ייפטרו מהר, והאמונה בהשם היא אמונה של אינסטנט, של מיידיות. אבל האמת היא, שאופי היחסים שלנו עם השם הם שונים לחלוטין. שום דבר זה לא כמו אינסטנט קופי, או לשים במיקרוגל ומיד זה נהיה חם. דברים מצריכים תהליך. אמונה מצריכה תהליך. המשך חוכמה מציין ש... במידה מסוימת, עם ישראל הלך למדבר במשך 40 שנה על מנת לבנות אמונה. על מנת לבנות קומה אחרי קומה. אחרי ההבנה של היחסים שלהם עם ריבונו של עולם. רק אז הם יכולים באמת לבנות קומה של אדם מאמין. אם כך, ישנם שני מסרים. מסר אחד הוא, ניסים לא בונים אמונה. ניסים יכולים להשפיע על אמונה, לעודד, אבל הם לא יבנו אמונה. זה תלוי בנו. נקודה שנייה, יש ניסים מסביבנו כל יום.
השמש זורחת, השמש שוקעת, בריאות, עושר, עושר, נחת מילדים, ממשפחה. זה ניסים שקורים על כל צעד ושעל בחיינו. אנחנו רק צריכים לפתוח את העיניים, לראות את הניסים הגלויים ולראות את הניסים הנסתרים, ולבנות את האמונה על ידי לימוד ועל ידי העמקה. תודה רבה.